קדושים וטהורים כזוהר הרקיע מזהירים את נשמות מיליוני אחינו ואחיותינו בית ישראל, אנשים, נשים וטף שנהרגו ושנשחטו ושנחנקו ושנשרפו חיים ושהומתו בכל מיני מיתות משונות על ידי הנאצים אכזריים ועוזרי משאר האומות, בעבור שאנו מתפללים בעד הזכרת נשמתם. לכן בעל הרחמים יסירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים נשמותיהם. ארץ אל תכסי דמם ואל יהי מקום לשבתם, וינוחו בשלום על משכבם ויעמדו לגורלם לקץ הימים, ונאמר אמן.